טוב, חבר'ה, אני יודע שאיבדנו שני זמרים מאוד חשובים בלהקה הזאת, שהובילו הרבה מאוד נאמברים. תאמינו לי, הלב שלי כואב יותר משלכם, אבל זה המצב, ולפחות במקרה של רני, אנחנו עושים הכל בשביל לנסות לפתור את זה, נכון? גם במקרה של תמרה עשינו הכל כדי לפתור את זה. כן, היא חוזרת היום. יופי של הומור, תעשו לי טובה, יש לי לב חלש, טוב? אז תנו לי להמשיך. לא, שוקי, באמת, אנחנו שכנענו את אבא שלה. הראל, זה נכון? תנפנפי. לגמרי. אני לא מאמין. זאת אומרת, רגע, קרין, היא חוזרת. טוב, אז תשמעו רגע, אין על זה, אתם לא יודעים מה זה. כשיש חומרים אמיתיים לעבוד איתם, זה הכל נראה אחרת. אנחנו לא שווים, נכון? את יודעת מה? מהרגע הראשון שראיתי אותך, חשבתי שאת יותר מדי רגישה. תקשיבי עכשיו. אני לא התכוונתי לזה. אני מתכוון להגיד שלתמרה יש איזה גוון קול. מה לעשות שהוא חסר לי, ועכשיו כשזה ייכנס, זה עושה לי את העניין. טוב, שושוקי. אני שמח. אני משאירה אותך לעבוד עם הגוונים. בסדר, מתוקה שלי. תודי לאודי. תגידי לאודי. זה יעשה לו את היום. איזה יום? את השנה זה יעשה לו. טוב. זה טוב, אתם רואים? שום דבר לא ברור מאליו. על הרגליים, היא חוזרת. המון דברים יפים ראו עיניי, בהאחזות הנחל בסיני. שם כל השערות והגליות והרינות פסו לאט בתוך שדרת כזו. תשחררו אותה! תנו לה לפסוע לשדרת הכזוארינות שלי! בואי, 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 בואי! זה כיף, שבאת! אשר ראיתי בעיניי, יופי! אשר ראיתי בעיניי. מה אני אגיד לכם? תענוג! יש שיפור, זה היה נהדר. ותמרה, שוב, אני נורא שמח שבאת. גם אני. תפצה מזה שוקי, זה שירות חובה, זה לא התנדבות בסומליה, עם כל הכבוד. אלינור, איך אני מודה לך על המשל, השנינה והמטאפורה והחוד חידה שלך. בבקשה. יופי, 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 תמשיכי ככה. ערב טוב.